ולשמור על ביטחון ישראל אחר 10 שנות קיפאון, מסכנים אותנו ברחובות וגורמים לברית בין אויבינו הקיצוניים והעמים הרעבים במדינות המתונות. לכן ממשלת העם השואפת לשלום ביטחון תפעל מתוך יוזמות ישראליות, ישירות ומקוריות כנגד ההסתות ובעד העמים, מעל הנהגות הדיקטטוריות ובעד האמון. פתרון הגבולות יעשה בוח יצירתי ומוסכם, הכולל גם אזורים נטולי עוול אזרחי בריבונות ישראלית או בחלקם בריבונות משותפת, כאשר הביטחון מצוי בידינו.